שלום. הפעם נמשיך עם תכונות הסינוס ונראה שוב איך התכונות באות לידי ביטוי בצורה משולבת הן על מעגל היחידה והן על הגרף. התכונות שנטפל בהם היום אלה נקודות הקיצון של הפונקציה, תחומי העלייה של הפונקציה ותחומי הירידה של הפונקציה. המבנה של הסרטון יהיה תזכורת כללית לגבי מה שעברנו עליו ואז ניכנס לשתי התכונות האלה, נקודות הקיצון ותחומי העלייה והירידה. ראינו בעבר מה זה סינוס? יש לנו מעגל היחידה, יש לנו זווית שיוצאת כמובן מהצד החיובי של צירה X וזזה כנגד כיוון השעון, ובנקודה שבה היא נעצרת באותה נקודה בודקים את קצה, את קצה המחוג מהגובה שלו ביחס לצירה X, זה הסינוס של ה הזווית המסוימת הזאת. ראינו את זה על מעגל היחידה, ראינו את זה גם על... אה, על אה, הגלגל הענק בלונה פארק, ונמשיך מכאן ואילך הלאה. דוגמה לזווית היא 120 מעלות. כאשר הזווית, כאשר המחוק זז בזווית של 120 מעלות, הנקודה של הקצה, הנקודה A, נתקעת בשתי קורדינטות X ו-Y, ה-Y הוא שור שלוש חלקי שניים, זה אומר שהגובה של הנקודה הוא שור שלוש חלקי שניים, זה אומר שהסינוס של, הנקוד... של הזווית הוא שור שלוש חלקי שניים, וכן סינוס של 120 מעלות הוא... שורש שלוש חלקי שתיים. באחד באח, המפגשים הקודמים ראינו את הצורה הגלית של הגרף של סינוס, ראינו את המחזוריות של זה, ראינו מתי זה עובר מעל הצירה ה-X, מתי זה עובר מתחת לצירה X, מהם תחומי החיוביות והשליליות, ומה שנטפל כרגע זה בנקודות הקיצון, נקודות המקסימום של הפונקציה, נקודות המינימום של הפונקציה, וכן תחומי העלייה והירידה של uh, הפונקציה. בואו נחשוב מה יכולים להיות התחומים, הערכים, תחום הערכים של הפונקציה שלנו. המקסימום שזה יכול להגיע זה אחד, זה הכי גבוה. המינימום שזה יכול לרדת זה מינוס אחד, לא יכול להיות מתחת לזה. ולכן הערכים של הסינוס הם נעים, חייבים להיות בין מינוס אחד לבין אחד. הסינוס תמיד גדול שווה למינוס אחד ותמיד קטן ושווה ל-1. זה אומר לי שברגע שאני מגיע למקסימום בזווית של 90 מעלות, אני אקבל את ערך המקסימום אחד. זה אומר שברגע שאני ארד למינימום בזווית של 270 מעלות, או בזווית של מינוס 90 מעלות, אני אגיע לערך המינימלי מינוס אחד. וזה מה שמקדם אותנו לכיוון הגרף. מהן נקודות המקסימום? נקודות המקסימום זה נקודות ה כמו זאת. אנחנו רואים שהיא נמצאת בדיוק ב-90 מעלות. כאשר הזווית היא 90 מעלות, הגובה הוא 1. זה חוזר על עצמו, כמו שאנחנו רואים, כל 360 מעלות, כלומר, גם ב-450 מעלות, גם במינוס 270 מעלות. בכל פעם שאנחנו חוזרים על עצמנו, בסיבוב שלם, אנחנו מגיעים לפיק למעלה, לשיא למעלה, שהוא בגובה 1, וכן כל נקודות המקסימום מתקבלות כאשר הזווית היא 90 מעלות ועוד. מספר שלם של סיבובים, כאשר המספר השלם בא לידי ביטוי בעוד K. K מתאר לי כמה סיבובים הוספנו או החסרנו מה-90 מעלות. היכן תבואנה נקודות המינימום? נקודות המינימום מגיעות מנקודות השפל של הגרף. נקודת שפל כזאת קיימת בזווית של 270 מעלות, נקודת שפל אחרת מופיעה בזווית של מינוס 90 מעלות. הפער ביניהם הוא כמובן 360 מעלות, בגלל המחזוריות של הסינוס. כל פעם שהנקודה של קצה המחוג יורדת על מעגל היחידה לתחתית, זאת נקודת שפל בגרף של הסינוס. ובאופן כזה אני מקבל את כל נקודות המינימום של גרף הפונקציה במינוס 90 ועוד מספר שלם של סיבובים שלמים. שוב, k מייצג את מספר הסיבובים השלמים. אנחנו יודעים כרגע איפה עומדות נקודות המקסימום, אנחנו יודעים כרגע איפה עומדות נקודות המינימום, ומיד נעבור לטפל בתחומי העלייה והירידה. תחום עלייה הוא כמובן אותו תחום שבין נקודת מינימום לבין נקודת מקסימום. איפה יכולים להיות תחומי עלייה פה? נסמן אותם בצבע אדום. אנחנו רואים פה שבין הזווית של מינוס 90 מעלות לבין הזווית של 90 מעלות, לאורך הרביעים הרביעי והראשון בהמשך, אנחנו רואים שהפונקציה עולה. כי הגרף, הנקודה, עולה לאורך המעגל, ממינוס 90 מעלות ועד 90 מעלות. ואנחנו גם רואים שזה חוזר על עצמו כל 360 מעלות. כלומר, אפשר לומר שתחומי העלייה נעים בין מינוס 90 מעלות לבין 90 מעלות, פלוס כמובן תוספות של סיבובים שלמים. לכן מינוס 90 מעלות ועוד כ 360, ועד פלוס 90 מעלות ועוד כ 360. איפה יהיו תחומי הירידה? תחום הירידה מסומן פה בכחול כהה. הוא נע לאורך הרביעים, השני והשלישי, מ-90 מעלות ועד 270 מעלות. וכמובן, עם תוספות של סיבובים שלמים, זה בא מ-90 מעלות ועוד K 360, כאשר K אומר מספר סיבובים, K שלם, ועד 270 מעלות ועוד K 360. נסכם. ראינו בינתיים... איך על הגרף בא לידי ביטוי תחומי החיוביות והשליליות, מעל הציר, מתחת לציר, נקודות הקיצון, וגם תחומי העלייה והירידה. בסרטון הבא נתבונן בתכונות נוספות של הסינוס ואיך הן באות לידי ביטוי גם על המעגל וגם על הגרף. תודה רבה.